ממש בפורט, אוקיי? זה אחת מהחנויות שאפשר לקנות דג חי. אנחנו אומרים שהמחיר של הפורט עבר 90 קודות, וגם פארק 290, וגם הסוטה, יש פה הסוטה של 1,300 רובל לקילוגרם, אוקיי? אז בבקשה, אם אתם רוצים לעשות על האש, משהו בסגנון, אז אתם מוזמנים. Вы можете вытащить одну сетринку, показать ее с ваших рук? А? Пойдемте посмотрим. Как сразу зайти?